שלום, קוראים לי ברוך כהן ואני הבעלים של רשת קפה שוויון. אנחנו מחפשים כרגע זכיינים והתנאים שלנו הם מצוינים מבחינת מחירים. יש לנו גם פטנט שהוא שלי, פטנט מנה קרה, זה תערובת של מוצרי חלב עם מוצרי מזון, סלטי פירות או סלטי ירקות בתערובת החלבית, או כל מיני מוצרי מזון אחרים. זה מנה שהיא גם בריאה, גם זולה, וגם היא טובה לדיאטה וכל מיני כאלה. אז רציתי לציין שהתנאים שלנו הם טובים, והטלפון שלי זה 050-236-2999. תודה ולהתראות.